תכירו, זאת מרינה. מרינה חולה. מרינה גם סטודנטית וגם גרה לבד. ולמרינה אין כלום לאכול במקרר. ומרינה ממש ממש חולה. בשביל זה יש סבתלה. סבתלה, אפליקציה ששולחת כיפה אדומה להביא לך מצרכים כשאת חולה. אפליקציה שמראה את מקומך על המפה ואת המקומות הקרובים שיכולים לעזור לך. אם זה מרקים, או תרופות. לחיצה על מקום תביא אותך למיני תפריט שיביא אותך לרשימת המצרכים שכיפה אדומה יכולה להביא לך. בתוך התפריט תוכלי לבחור איזה מוצרים את רוצה וכמה מהם את רוצה שכיפה אדומה תביא לך. כשסיימת לבחור, לחיצה על סלסלת הקניות, תוסיף את המוצרים לרשימה של כיפה אדומה, ולחיצה על אייקון התשלום, תוביל אותך לרשימה עצמה. במסך רשימת הקניות, תוכלי לערוך את המוצרים ולשלוח את ההזמנה. תוכלי לשלם באשראי או במזומן, וסיימת את ההזמנה. מרינה יכולה לעקוב אחרי כיפה אדומה עד שהיא מגיעה אליה, והיא גם תקבל טיפים כדי לעזור לה לעבור את המחלה בשלום. ותרגישו טוב.